נשמע שהוא ברדיו? אני לא הצלחתי למצוא קודם בבית. תומי, אני לא מצליחה להתקשר לאמא שלי. מאמי, תקשיבי, הכל בסדר. אני לא מצליחה להתקשר, איך אני... תמיד הרשתות נופלות, תכף יחזרו הרשתות, לא יכול לדבר. דבר ראשון, הרשתות לא תמיד נופלות, תום. מלאה, ונמסר שמסוכו של ראש הממשלה והשרים נחת באזור מאובטח וסודי, והמשך עם סור ראש המשפטי דיווחים לא מובטים. די, תתרכזים הנסיעה עכשיו, בסדר? אני רוצה שתנסח. כל אזור הדרום, אזור חיפה, מדריות, סגן הרמטכ"ל, כל בתי החולים בארץ פועלים במתכונת חירום. אנחנו לא, אז אני לא מבינה למה אמרת לי לעלות. יש את הטלוויזיה סקאי. אני רוצה מתישהו גם להגיע לאמא שלי. אני יודע, את חייתי להירגע. תקפה משולבת שנראית מתואמת ושהצליחה עליו. אתם בתדר 102. יו, תום, תראה שם. יו, תסתכלו, יו! מה שנראית מתקפה מנשים קונבנציונליים על אזורים נרחבים בארץ. כאמור, מותק הקשר עם כל אזור הדרום, אזור חיפה, קריות. סגן הרמטכ"ל זיץ פועלים במתכונת חירום, שירותי כיבוי והצלה פרוסים באזורים הומי אדם. ייתכן כ... עמי, תעצרי! בוא נראה, אולי צריך לסיים. כל בסדר! מה העניינים? נעבור עוד כמה דקות, אני לא יודע. הוא הסתכל עליהם, זה, הוא לא היה צריך להסתכל עליהם. רגע, תני לי רגע. שטוף לו את הפנים. תסתכל עליי, תסתכל עליי. תסתכל עליי, שנה. רגע. זה יעבור. לכי תביא את העזרה הראשונה. לכי תביא את העזרה הראשונה מהאוטו. לא היה צריך להסתכל. אבל את מלחיצה אותו, תעזבי אותו רגע. קדימה, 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 קדימה